שלום לכולם, לא מזמן השקנו את גרסת פייבוק 2.0 וכחלק מהגרסה הזאת אנחנו מאפשרים למשתמשים להחזיק יתרה אישית או חשבון אישי בתוך האפליקציה. אתם יכולים לראות שהיתרה שלי בתוך האפליקציה היא 50 שקלים מעל My Balance, וכעת אני רוצה לתאר לכם איך מתבצע תהליך של משיכת כסף מתוך האפליקציה. אז ניכנס לקבוצת 50 זה מכבי, זאת קבוצה שאני מנהל אותה. יש בה כרגע 55 שקלים, ואני ארצה להסביר לכם איך מתבצע תהליך של משיכת כסף, ושלא כמו בעבר שהמשיכה התבצעה ישירות לתוך כרטיס האשראי, כעת הכסף עובר קודם כל לחשבון האישי, ולאחר מכן צריך לבצע פעולה נוספת של משיכה לכרטיס האשראי. אז בואו נתחיל תהליך של משיכה. אני אבחר למשוך 55 שקלים אליי, אאשר את זה. אני רואה שהטרנזקציה בוצעה, 55 שקלים הופחתו מתוך החשבון הקבוצתי ועברו בעצם לחשבון הפרטי שלי. אתם יכולים לראות שאם קודם היו לי 50 שקלים, התווספו 55 שקלים נוספים וכעת יש לי 105 שקלים בחשבון הפרטי. כדי למשוך את הכסף לכרטיס האשראי, אני נכנס ליתרה האישית שלי, מבצע משיכה, בוחר 105 שקלים, אם אני רוצה למשוך כמובן את כל הסכום. אני רואה למטה שאני מזכה את כרטיס אשראי שמסתיים ב-3036, נכון? 3036, ואני מאשר את המשיכה. כפי שאתם רואים, המשיכה הושלמה, הכסף הועבר לכרטיס האשראי שלי שמסתיים ב4 ספרות 3036, והיתרה האישית שלי חזרה להיות 0. אני מקווה שתהנו מהיתרה האישית שלכם ומהחשבונות האישיים שלכם, שיהיה בהצלחה.